טוב, אתה אהבת זיקוקים? על מה? אבל לפחות שאת... מפחידו אותך קצת? כן. אבל אני הייתי גיבור, אבל זה מפחיד. כן, מה זה גיבור? איזה צבע הם היו הזיקוקים? אחת ירוק ואחת שדור, ואחת צהוב. נכון. והיו כאלה שעשו קולות, נכון? איך הם עשו הזיקוקים? והמופע היה יפה, באמת במופע? היה יפה המופע? ללי, את אהבת זיקוקים? ואת השירים של ירדן הארזי גם אהבת? אופס, מה האוטובוס עושה?